טוב, שלום, אני אדבר כמו שאתם רואים על הסרת שיער בלייזר. אני עברתי את התהליך, אני אספר קצת על, זאת אומרת, על דברים שאני עברתי, מה אני חקרתי, מה אני גיליתי אה, מהמקום שאני נמצא היום. אני מקווה שזה יעזור לכם וישמש לכם כתועלת. אבל קודם כל אני אתחיל ויבוא להגיד מה זה אומר הסרת שיער בלייזר. הסרת שיער בלייזר זה למעשה איזשהו תהליך, טיפול שהוא יחסית קל, יחסית מהיר, יחסית ללא כאבים לעומת מכשירי הגילוח השונים שקיימים, או כמובן במיוחד לגבי שעווה, שבו למעשה לא רק שמגלחים את השיער, אלא גם גורמים לו לא לצמוח שוב פעם. ובתהליך עצמו למעשה מחממים את השורש של השערה עד שגורמים למוות שלה, וככה היא לא צומחת שוב. זה למעשה ככה בגדול כשאני מסביר על מה זה אומר הסרת שיער בלייזר. למה הסרת שיער? אז קודם כל, לפחות זה איזשהו נתון סובייקטיבי מנקודת המבט שלי. בוא, let's face it, בנות אוהבות גברים חלקים. ובוא נגיד שלפחות רוב הבנות אוהבות גברים חלקים. וגם היתר שלא, זאת אומרת, היתר פשוט לא מפריע להם. מה זה אומר בשבילי? שכדאי להסיר שיער מהגוף ולהיות חלק. כמובן שלבנות זה בכלל אין מה לדבר, כי גברים 99% בכלל לא הסתכלו על בחורה שיש לה שיער. למה בלייזר? כי בלייזר זה פשוט הרבה יותר נוח, לא צריך לבוא ולהתגלח כל יום, ולא צריך לעשות כל מיני תהליכים בשעווה שעושים מדי פעם. זה פשוט, זה יעיל, זה כמעט ללא כאבים, וככה למעשה השערה לא חוזרת. זה למה אני בחרתי לעשות את הסרת שיער כמו שאמרתי, ולמה בחרתי דווקא לעשות את זה בלייזר. אז בואו אני אסביר קצת על הטיפול, זאת אומרת מנקודת המבט שלי. הטיפול מגיע למעשה שנפגש עם המטפל, מטפלת, ומסמים את החלקים בגוף בעזרת איזשהו טוש. את החלקים שאמורים לעבוד טיפול, שאמורים להוריד מהם את השיער. לאחר מכן מגלחים את הגוף, ומאוד מומלץ, יש מכונים שממליצים על זה, אני בכל מקרה מאוד ממליץ על זה, למרוח משחה מיוחדת שגורמת לכך שלמעשה לא נרגיש את הכאב שיש בטיפול, כי לפעמים הטיפול יכול להיות קצת כואב, אבל יש משחות שעוזרות ומקלות על זה, ולמעשה אחרי זה לא מרגישים את הכאב, ואני מאוד ממליץ לעשות את זה. אחרי התהליך הזה מדובר על הטיפול של הסרת השיער, כמו שדיברנו בהתחלה, מחממים את השורש של השערה עד שהיא מתה, ולמעשה פה נגמר הטיפול, זאת אומרת אחרי זה מתקלחים והכל בסדר. עכשיו, למי זה מתאים? למי זה מתאים? קודם כל אני קראתי בהרבה מאוד מקומות שבאים ונסים להסביר למי זה מתאים, למי זה פחות מתאים. אני חושב זאת אומרת, זו שאלה מאוד אינדיבידואלית והיא מאוד מורכבת, והיא גם תפורה לאותו בן אדם, ולכן מה שהכי טוב והכי חשוב זה פשוט לשאול במכון שאתם נמצאים בו, לשאול את הטיפול האם הוא מתאים לכם. גם למכונים השונים, יש מגוון מכונים בארץ, במכונים השונים כל אחד מהם יש לו מכשור משלו ופועל בשיטה מסוימת, ושיטה אחת זאת אומרת, יכולים להתאים במכון אחד, ובמכון אחר אתם כן יכולים להתאים. ולכן כאשר אתם תיצרו את קשר, בהמשך אני אתן לכם מקום שתוכלו להשאיר פרטים, והמכונים בעצמם ייצרו איתכם קשר, שזה מעולה, ותכף אני אדבר על זה גם אחרי זה. ואז תוכלו למעשה לשאול אותם את השאלות, להסביר להם. קודם כל חשוב לבוא ולהדגיש בפניהם בעלי אור בהיר, זאת אומרת מי שיש לו אור בהיר, אוקיי, אני ארשום פה, לבוא ולציין את זה בפני אלה ששואלים אתכם. גם מי שיש לו שיער בהיר, אוקיי, שיער ג'ינג'י, אדום, בלונד, אוקיי, לבוא ולציין את זה
כאשר אתם יוצרים קשר עם המכון, ככה ידעו לבוא ולכוון אתכם, או שיגידו לכם, תשמעו, אנחנו לא מתאימים בשבילכם, או שיגידו, אוקיי, כן יש לנו פתרון בשבילכם, אבל חשוב לעלות על זה ולדבר על זה. עכשיו אנחנו נגיע לסיכונים. למעשה הסיכון המרכזי בתהליך של הטיפול הזה שנקבל מעשה גבייה. כמו שאמרנו, מדובר בתהליך חם שמפעילים חום על גבי השערה בגוף. היום במכונים הגדולים יש את המכשירים היותר חדשים שהם למעשה מפעילים שני דברים. אחד, זאת אומרת קרן שמחממת, ומקביל קירור שהוא מקרר את האור. ולמעשה הקירור הזה הוא זה שמונע את הקבלה של הקביעה. ולכן חשוב שתבדקו את זה ברגע שאתם יוצרים קשר, זאת אומרת לגבי הסיכון הזה, האם לאנשים, זאת אומרת למכון שאתם הולכים אליו, יש את המכשור המתאים שאתם למעשה לא יהיה איזשהו סיכוי שתקבלו קביעה, כי גם אנחנו יודעים שגם במכשירים הישנים לא כולם קיבלו קביעה, בסדר? זאת אומרת רובם לא, אבל יש תהליך מונע. אני לפחות בחרתי ללכת במכונים, אחד המכונים היותר בטוחים כדי לעשות את התהליך. טיפים, וזה חשוב, עדיף שתקחו עכשיו איזשהו דף ועט ותרשמו את הדברים שאני אומר לכם, כי זה באמת טיפים חשובים כשאתם תשאלו את המכון. אז קודם כל, טיפ מספר 1 זה לבדוק האם המכשיר מאושר על ידי משרד הבריאות. אוקיי? אז אם הוא מאושר על ידי משרד הבריאות, טעיתי פה, מאושר על ידי משרד הבריאות. בסדר? זה לשאול, וזה חשוב. משרד הבריאות, ונגמר לי פה השורה. לא משנה. מספר 2, מי זה הרופא המטפל? בסדר? רופא מטפל. יש כאלה שמעדיפים שרופאה תטפל בהם, ויש כאלה שלא, לא הולך למכתב, לא משנה. רופא מטפל, זה הדבר השני, כמובן ההסמכה שלו, זאת אומרת אם הוא רופא, קוסמטיקאי, מי למעשה מטפל בכם. דבר שלישי, פיקוח רפואי. אוקיי, זאת אומרת, האם יש פיקוח רפואי של משרד הבריאות על המכון? אז חשוב לבוא ולשאול את זה. פיקוח רפואי. כמובן, האם הטיפול מתאים לכם? אנחנו דיברנו פה למי זה מתאים. חשוב מאוד להעלות את זה, במיוחד אם יש לכם גוון שיער בהיר, אם יש לכם אור בהיר, כמובן נשים בהיריון וכולי, לבוא ולציין את זה. וכמובן תוצאה סופית, מה שאולי הכי חשוב זה תוצאה סופית. אוקיי? מה בסופו של דבר המכון מתחייב שיקרה? תוצאה סופית. כל מכון יש לו התחייבויות שונות, וחשוב לתת על דגש בשלב הראשוני. זה למעשה הדברים. אז עברנו למעשה מה זה אומר הסרת שיער בזר, למה הסרת שיער, למה בלייזר, על תהליך הטיפול, איך הוא מתבצע, מי זה מתאים, מה הסיכונים, הטיפים. יש לכם פה אופציה למטה להשאיר פרטים, ולמעשה המכונים יחזרו אליכם ואתם תוכלו לבצע את כל הסקר שוק שאתם צריכים לעשות. אז כדאי לכם מאוד להשאיר. קודם כל השירות הזה בחינם, ואם זה בחינם אז למה לא. ודבר שני, חשוב מאוד לעשות שופינג לפני שמגיעים להחלטה כזאת. זה הרבה יותר נוח אם יוצרים איתכם קשר, זה גם יותר זול, לפחות לי. אני הצלחתי להוריד ב-10% יותר מאשר כאשר אני יצרתי קשר עם המכון פיז, מאשר שהם יצרו איתם קשר, ואני מכיר עוד כמה אנשים שזה קרה אצלם. אחד מהם ניסה להסביר לי שזה קשור למחירים שונים שנותנים לשיחות נכנסות, לשיחות יוצאות. אני בכלל לא נכנס בזה ולא מבין בזה, אבל לפחות בשבילי זה עבד, וזה גם יותר נוח. אז יש לכם מקום למטה, תשאירו את הפרטים ותהנו.